פה מכשירים מלפני 100 שנה, כן? כאן בפנים, בתוך המכסה, ישנם פשוט שתי אבנים. גדולות, עגולות, אבני ריחיים, בדיוק. הן יושבות אחת על גבי השנייה ומסתובבות. עכשיו, את גרגירי החיטה שאני אספתי, טוב, זה לא אני אספתי, אני מודה, הבאנו את זה לדוכן בשק. אותם אנחנו נכנסים אל בין האבנים, איך דרך המשפך, תסתכלו. מי שיסתכל היטב יוכל לראות את הגרגירים מחכים כאן, בחלונית פה למטה. רואים אותם? עכשיו, הגרגירים מחכים כאן. מי שילך אחורה יוכל לראות. קשה לראות מפה צריך אחורה, כן? הגרגירים מחכים כאן כמו במין תחנת רכבת. הם מחכים שהאבנים יתחילו להסתובב, ואז הם נכנסים פנימה. האבנים מועכים את הגרגירים, מועכות, תוכנים, וכאן יוצא לנו הקרמה בתוך השק. השאלה היחידה, איך מסובבים את האבנים? בשביל זה בדיוק. יש לנו מנוע מיוחד, מיוחד ונדיר ויפהפה בן 100 שנה. היחידי למעשה שנותר בארץ מסוגו. אני קורא למנוע הזה המפלצת שן הקוצצת. בואו נראה לכם. לא לדאוג, זה לא מפלצת.